ואמא שלי, כל האגן שלי מרוסק בשלטון הפלטיות ברגליים, אני כולי חשמלית ושמית תשוקה. אין מצב שעשית את זה, אבל אתה עדיין כאן. עובדה. אלוהים רוצה להכין אותי את כל הזער לפני שנותן לי ללכת. ואת פה 5 שנים? נראה לך, כמה אין לי חיים? אני יוצאת ונכנסת כל פעם שנגמר לי הכסף. כך הגיע נראה לי, אני גם חותכת מפה, אבל הפעם נמאס לי מתל אביב. הפעם ישר לניו יורק. מה את אומרת, את באה? כן, סתמי! מה, לניו יורק? כן, נו! למרות שזה כמו להיות משהו, כאילו... את תזריק את השיער, ונראה לי שאם תבוא איתי אז אני הולך לעבוד שם. לך לא. אני מאוד מקושרת שם. למדת? לא, אבל הציעו לי מלא פעמים, יש לי מלא פוטנציאל. אנשים נופלים ממני. הייתי יכולה מלכת יופי, אבל זה לא מושפלות. מה את אומרת? לך יש פוטנציאל, חייבים לעשות משהו עם השיער שלך. איפה הגלת של גוף שלי? שיט, יש לי קקי. סקוטה ולמיניה. 4:15. שלום בנות. בטח חמודה. שלום בנות. הבאתי לכם כמה דברים. מה הבאת? הבאתי לך את השוקולדים. אני יודע. חור בראש, זה מיקרופון. מצחיקה. מצחיקה, משוגעת. שלום. אני בני. הלאה. אתה אבא של יאנה? לא, אני אבא של ויויאן. סליחה, אני לא ידעתי שהכניסו כבר מישהי חדשה לחדר. אחרת הייתי מביא גם לך משהו. בסדר. אבל הבאתי הרבה שוקולדים, יכולות להתחלק. היא לא אוכלת שוקולד. לא אוכלת שוקולד? לא. אני מבין. אני אחשוב על משהו אחר בפעם הבאה. זה בסדר, יש לי הכל. הבאתי לך את הסיגריות שביקשת. תודה. אתה מהמם. אתה... יודע שרזית קצת? אני, מה פתאום? אני אומרת לך, רזית, אתה עושה מכון כושר. עושה מכון כושר? אני הולך כל יום קצת בפארק. רואים אתה, נראה מעולה. תודה. טוב, אז אני זזה. מה, לאן את זזה? יש לי דייט. אני מצטערת, הכדור הזה גומר עליי, אני לא מסוגלת לצאת מהמיטה. זה בסדר. אז איך עבר עליכם השבוע? מעולה, פשוט מעולה. איזה יופי. מה היה מעולה? הכל היה פשוט מעולה. איזה יופי. כבר הסברו לך על שחרור? בטח, מה פתאום? אז לא? אז לא. בסדר. הבאתי כמה דברים לאוגר שלך. גרביל. סליחה, גרביל. זה אוכל מצוין, תוצרת חוץ. זה לא אוגרים, כתוב כאן שזה לא אוגרים, גרביל. זה מתאים לכל המכרסמים. הוא לא מכרסם, הוא גרביל. הבאתי לו גם מסורת. זה מתאים לכולם. הבאת עוד משהו? חולצה, שוקולדים. לא אכלתי את השוקולד. משהו אחר? רצית עוד משהו? כן, מחשב, לפטופ. דלת פתחת מלמעלה. ככה. בסדר. וגם מכנסיים קצרים, להתעמלות. עד פה. כי עכשיו אני עושה התעמלות עם הפיג'מה, וזה מגעיל. בסדר גמור. ויויאן, מה את עושה? החלפה לפיג'מה, מה נראה לך? כבר עוד מעט 8 ותצטרך ללכת. אני עוד מעט הולך. שימי חולצה, ויקי. טוב, אתה יודע? חלמתי עליך השבוע. באמת? מה? חלמתי שאתה עובד במקום כזה, כמו מקדונלדס, ואתה מכין סנדוויץ' ענק ובגט. מתה על בגט. איזה יופי. תסגרי את החולצה, ויקי. טוב. סטרמה, מיונז וגנבות, מלפפון חמוץ ועגבניה. מתה על בגט. ואתה אומר לי בשבילך זה בחינם. ואני אומרת לך,
קורה בנות? יום ראשון. טיפול קבוצתי, קדימה. היא יודעת הכל. היא. מי? לא שמת לב איך היא הסתכלה לנו אתמול. מי? היא! דוקטור סירלי? כן, היא. נו, מה איתה? היא יודעת שאתה עוזר לי ובשביל מי אנחנו עובדים. אל תדאגי, היא לא יודעת. היא יודעת. היא עובדת בשביל האוזבקים. אתה צריך להשמיד את כל הדוחות שנתתי לך. וגם את הציורים. את יכולה להיות רגועה. כל החומר שנתת לי שמור במקום בטוח. שום דבר בטוח! הם שמו לך מכה ואני ראיתי אותם. אבל אנחנו חייבים להיות מקצועיים. אסור לנו לתת לרגשות שלנו להשתלט עלינו. צודק, זה הדבר הנכון לעשות. כשתיגמר נוכל להיות ביחד. אל תתייאש. אני לא יודע. בוקר טוב, בנות. איך עבר עליכן הלילה? תורידי את המשקפיים. יאללה. קפלים את הדברים. מי הייתה ראש הצוות התורנית השבוע? אני רוצה לברך את איה שניקח לנו לחדר, ויש לנו את החדר ברוח חדשה. ברוך שובך. נגמר לי הזמן. עוד רגע, נשבי. אני מרגישה מעולה. אני מרגישה שיפור גדול בכל הרמות. היה לי שבוע מעולה. אני חושבת שאני רוצה וצריכה להישאר אחרי צוות גם השבועים הבאים. אני מבקשת להשאיר את המצב אצלי. אנחנו עוד מעט נדבר על זה ונשקול את האפשרות הזאת. נגמר לי הזמן. עוד רגע, בסבלנות. אני רוצה להגיד שהיה המון בעיות עם ויויאן בתוך אחראי צוות השבוע, כאן המון בעיות. איזה בעיות היו השבוע? היו, אני לא רוצה לפתוח את הפה, אבל היו הפרות. זה לא נכון. אני לא מבינה למה היא אחראית על המצית ולמה אני צריכה לעשן במרפסת. מה זה ההתעללות הזאת במעשנים? זאת לא התעללות, אבל אני רוצה להזכיר לך מה קרה בפעם הקודמת שהמצית הייתה אצלך. נגמר לי הזמן. זאת הייתה תאונה. כמה פעמים אני צריכה להגיד את זה? אני נרדמתי עם הסיגריה. בחיים לא הייתי מנסה לשרוף אותה בכוונה. זה לפני שנתיים. זה ממש לא בסדר שמאז את לא נתת לי הזדמנות להיות אחראית על המצית. זה כאילו שאת לא נתת לי הזדמנות להחלים. ככה את רואה את זה? או ככה אני רואה את זה ככה. נגמר לי הזמן. למה שבי? מה זה הטרור הזה? אני רוצה להגיד שכל מה שאני עושה, אני עושה את זה בשביל אחרים. ולמה אני בכלל במקום הזה? זה לא חוקי. אף פעם לא התכוונתי להיות מתנגדת משטר או אסירה פוליטית. אני לא רואה את עצמי כגיבורה. כל מה שאני עושה, אני עושה את זה בשביל לעזור למאבק של אחרים. יאללה, אכלת משהו הבוקר? לא, ואתמול בערב. אכלת משהו? לא. בלב כבד אני נאלצת להודיע על תחילתה של שביתת רעב. אני יכולה להגיד משהו על האוכל? רגע, ויליאן. אני רוצה... יאללה, את בולעת את הכדורים שלך? לוקחת אותם תמיד? די, תרשום לקחת לים הזה. סליחה. אני שלחתי מכתב לפוטין, אבל הוא לא מגיע אליו. הולכת להיות מהפכה, את יודעת על מה אני מדברת. אבל אני חושבת שלא מעבירים את המכתבים שלי למקום הנכון, כי הוא לא עונה לי! למה פוטין לא עונה לי? למה הוא לא עונה לי? רוצה שנכתוב את המכתב ביחד? כן, אני רוצה שנקבע זמן מדויק בבקשה. אני עמוסה. ב3:30. ב3:15 זה דחוף. אני יכולה להגיד משהו על האוכל? אני רוצה לבקש עוד משהו. שיפסיקו לנסות עליי תרופות. אני מרגישה כמו שפנפנת ניסיונות. אבל היא דיברה כבר. אני גם מבקשת שידברו אליי יפה. אבל היא דיברה כבר. כשאת מתנגדת לפי הפרוטוקול, דוקטור, אז גם אני. אבל לטובת כולנו חשוב שתביני שכדאי שאני אשתחרר מפה. מבינה? יש לי התחייבויות בעולם החיצון. גזר חי! מה ביקשתי? קצת גזר חי! וגועל מבובייה. כל הזמן אותי מרגיש לכם חם מחמאות. קצת גזר חי! זה בריא לעיניים! גזר חי! גזר חי. תודה, אני מאוד מעריכה את העבודה שלך, דוקטור, ואני כבר מרגישה הרבה יותר. אני מבקשת להשאיר את המצית אצלי שבוע נוסף. אני לא מבינה למה היא החליטה על המצית, אני מעשנת הכי הרבה. גם אני מעשנת הרבה. שלום לך, מה שלומך? לא חייבת לענות לה.